גדולה בעיקר לחוקר המוזיקה דודי פטימר, שהוא באמת זה שהציף אלינו, הוא מרבה לעסוק בעניין האומנים הוותיקים, הביא כאמור את סיפורו של פייקוב לידיעתנו. הוא קיבל את פרס איש השנה, המשפיע במוזיקה הישראלית מפורבס, על פרויקט דודיפדיה, מפעל החיים שיזם לתיעוד המוזיקה הישראלית, וגם הוא כמובן מאוד שמח על ההחלטה לעשות ערב מחווה לפייקוב. האמת שאני עוד די מתרגש מהאירוע האמש של פורבס, ודי מתקשה להקל שהפרויקט שלי, דודיפדיה, זוכה להערכה והכרה, וזה מאוד מחמם את ליבי, ואני אסיר תודה על כך. ממש שמחתי לשמוע שהקאמרי מרים מופע מחווה לשייקה פייקוב. אני מקווה שמופעים כאלה יקומו עוד ועוד, וממש שמח עבור שייקה ועבור אמנים מהגוורדה שלו, שלפחות יזכו להערכה בערוב ימיהם. תודה גם לך, דודי, ואנחנו נוציא להפסקה קצרה.